הגמרא אומרת מסכת ראש השנה, ארבעה דברים מקרעין גזר דינו של אדם. אדם שיש עליו גזרות קשות ורוצה לבטל, אצל אחד בעיה של בריאות, אצל ההוא פרנסה, זה רוצה להתחתן, ההוא רוצה ילדים, ורוצה לקרוע את הגזר דין הלא טוב. אומרת הגמרא, יש ארבעה דברים מקרעין גזר דינו של אדם, ואלו הם צדקה. אדם נותן צדקה, מציל אנשים, או מציל אנשים בגשמיות שנותן להם אוכל, או ברוחניות שמחזק אותם. הקדוש ברוך הוא נותן לו בתמורה שמציל אותו. אז זה דבר אחד. דבר שני, צעקה, אומרת הגמרא. מה זה צעקה? תפילה שבאה מתוך הלב. קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראוהו, באמת. כשהתפילה באה מהלב, זה באמת. הדבר השלישי, שינוי השם. זה רק מקרים מיוחדים עושים שינוי השם. אולי עוד מעט נאמר כמה מילים למה יש שם עוזר. והדבר הרביעי, שינוי מעשה. כשאדם משנה את המעשים שלו, לשנות הרגלים זה לא קל. אדם שרגיל לכעוס מהר, ועובד על המידות, והוא נשאר רגוע. בשלום בית, בחינוך ילדים. הוא שינה את ההרגל שלו. היה רגיל לא לשמור שבת, עכשיו שומר שבת. אחר כך הוא נהנה מזה, אבל לשנות הרגלים זה לא קל. כשהאדם משנה את המעשים שלו, הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה, קורע מעליו גזר דינו. שינוי השם עושים במקרים מיוחדים. מה שאמרנו עכשיו, זה כולם מכירים, כתוב תשובה, תפילה וצדקה, מעבירים את רוע הגזרה. מאיפה זה לקוח שתשובה, תפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה? מהגמרה הזאת, שכתוב צדקה, צעקה שזה תפילה, ושינוי מעשה זה תשובה. אבל שינוי השם עושים במקרים מיוחדים. אני אקריא פה רק קטע מתוך ספר הצופן, ספר שהוצאנו בעבר על סוד האותיות. למה כשהאדם משנה את שמו, זה משפיע על הגורל שלו? שזה בעצם פסוק בתורה, כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, כשאשתו לא יכלה ללדת, אמר לו, שרי אשתך, לא תקרא שמה שרי, כי שרה שמה. מה ההבדל קוראים לה שרי או שרה? כל אות יש לה כוח רוחני. נקרא פה דברים של, היה אחד מהמקובלים הקדמונים, קראו לו רבי תודרוס אבולעפיה, בספר אוצר הכבוד. הוא כותב כך, דברים רבים, גדולים ונוראים וסודות נשגבים ונפלאים, רמוזים ורשומים בצורת האותיות. מקובלים וידועים לחכמים ולנביאים, מפה אל פה עד משה רבנו עליו השלום. אשרי מי שזכה לכך, ואפילו להריח ריחה מרחוק. כל אות יש לכוח רוחני שונה. כשקוראים שם לילד, מחברים אותו לאותם צינורות שפע. פה בספר עשינו פרק שלם על כל אות, מה הכוח הרוחני שיש באות, ואם זה בשם האדם, מה ההתמודדויות שיש לו. אבל שם האדם יש לו כוח גדול, לכן לא משנים שם לפני שמתייעצים עם אחד מגדולי ישראל. אז אלה ארבע דברים, צדקה, תפילה שבאה מהלב, שינוי השם מקרים מיוחדים, ושינוי מעשה, שזה בעצם תשובה.